אור 12 בשער הביטחון. אני חוזר בקצרה על מה שאמרנו אתמול. אמרנו שהקדוש ברוך הוא חייבה חוכמתו לבחון את הנפש בעבודת השם ובהמרותו, האם בן אדם יעשה את מצוות השם או ימרה את פיו. על ידי בחינה הוא בוחן את הנפש, וזה שיש לאדם צורך וחסרון בדברים שהם מחוץ לו, כגון מאכל ומשתה ומלבוש ומעון ומשגל שבערנו אתמול, והוא ציווה לחזר אחריהם, אחריהם ועליהם, ולהביאם בסיבות המוכנות לזה. זאת אומרת, איך הוא יכול להשיג את הדברים? בסיבות שהן מוכנות להם. וזה בפנים מיוחדים, בעיתים ידועים. עכשיו אמרנו שלא כל דבר שאדם רוצה לעשות יכול להיעשות. יש דברים שהקדוש ברוך הוא גזר שיגמר לאדם מהם, אבל זה ייגמר בהשלמת הזדמנות הסיבות, שהשם יזמין לו את הסיבות כדי שיגיע למה שהוא רצה. ויש הוא לא גזר שזה ייגמר לו הדבר והעניין, ואם ימנעו ממנו הסיבות. זאת אומרת, פעמים הוא יצליח, פעמים הוא לא יצליח. פעמים יגזור עליו שישלים דבר, פעמים לא ישלים דבר. ואז מה יקרה? על ידי זה יתברר העבודה והעבירה. האם הוא יעבוד את השם בכל תנאי ובכל מצב, ולא יתרפא בעבודת השם למרות שלא קיבל מה שהקדוש ברוך הוא ביקש ממנו, או שהוא יקל בעבודה, או יעשה עבירות, או יטריס, או ישאל שאלות לו לעניין, יקטר. כמובן שכל זה יהיה בכוונה ובבחירה, אם הוא עושה את העבודה או את העבירה. ואז על זה יתחייב לו הגמול והעונש, או שהוא יקבל שכר או שהוא יקבל עונש. ואפילו אם לא גמר את המעשה, הוא יכול לקבל עונש או שכר, גם אם לא גמר, לא כך ולא כך. אז זאת אומרת בקצרה, אחת הסיבות שהאדם נזקק למלאכת ההשתדלות, מה שקוראים, בזיעת הפה תאכל לחם, גזרה, זה בשביל לבחון את הנפש אם הוא עובד את השם, מתי שהשם ישלים או לא ישלים את רצונו, ואז הוא יקבל לפי זה שכר ועונש. סיבה שנייה אמרנו, שאם אדם לא יצטרך לתרוח ולחזר אחר הטרף שלו והפרנסה, אז הוא יהיה פנוי כל היום, ואז הוא עלול לבעות. דהיינו, לא לקיים את מצוות השם, וללכת לעשות חיים, מה שנקרא, ולישון הרבה, ולטייל הרבה, וכל מיני דברים כאלה. ועל זה הבאנו הרבה פסוקים, שהעיקרי שבהם זה וישמע נשורון ויבעת וכו'. ולכן אמרו חכמים, לא כמו שמבינים כולם, יפה תורה עם תלמוד, יפה תלמוד תורה עם דרך ארץ, מבינים שצריכים גם לעבוד. לא, לא צריכים גם לעבוד. יפה תלמוד תורה עם דרך ארץ בשביל שהגיעת שניהם משכחת עוון, זה הסיבה. כי אדם שלא יכול כל היום ללמוד, אם הוא יכול כל היום ללמוד זה מצוין, והגית בו יומם ולילה. אבל אם הוא לא יכול כל היום ללמוד, אז זה טוב שהוא יעשה מלאכה כדי שיהיה תפוס במחשבתו ובמעשיו כל היום, ולא יהיה פנוי לעבור עבירות או לעשות שטויות. ואז הוא יכול לקחת ספרי חקירה ופילוסופים, כמו שאמרנו אתמול, ותחיל לבדוק מה היה לפני, מה היה אחרי, וקשקושים, ויחטא לשם יתברך. אז לכן הקדוש ברוך הוא אומר שהסיבה השנייה זה כדי שאדם לא יהיה פנוי. אז צריך להטריח אותו ולהטריד אותו בעבודות ובמלאכות, וגם מה שלא יוצא לאדם כל פעם כל מיני דברים, זה לא נגמר, וצריך סידורים, כל פעם אומר, צריך סידורים, צריך לעשות סידורים, צריך לעשות סידורים. מה אתה צריך לעשות סידורים? כמה סידורים יש לך?
כמה סידורים יש. למה זה? כל המעביר ממנו עול תורה, מביאים עליו עול מלכות ועול דרך ארץ. עכשיו זה מובן למה. כי אתה צריך להיות תרוד כל הזמן, כי אחרת אתה עלול לחטוא. אז מה עושים? אם אתה מקבל עליך עול תורה, מעבירים ממך עול מלכות ועול דרך ארץ. עול מלכות זה הצבא, ודרך ארץ זה עבודה. מעבירים אם אתה לומד תורה ממש, ממש, לא ממש, מגייסים. אבל אם אתה לומד תורה ממש, מעבירים. למה מעבירים? מן השמיים מעבירים. למה מעבירים? כי אתה תפוס. אז אם אתה תפוס, אז אתה לא תברוד, ואתה לא תבעט, והכל יהיה בסדר. אבל אם אתה אומר, לא, אני מעביר מעליי את העול תורה, אין בעיה. את הזמן אנחנו חייבים מלא לך. שאתה תהיה תפוס כל הזמן, סידורים, סידורים. קפוץ לפה, תעמוד בתור, הפסדת את התור, שכחת פעם, תבוא מחר, תלך לשם, תלך לשם. מטרטרים אותך, למה? בגלל שאתה לא בעל מדרגה. אם היית בעל מדרגה שלומד כל היום, אף אחד היה מטריד אותך. הנה, אתם יושבים פה, מישהו מטריד אתכם? אף אחד לא מטריד. אין שיחות, אין טלפונים, אין כלום, שום דבר. אין סידורים. איך אין סידורים? קודם לא היה סידורים, סידורים. עכשיו אין סידורים. מה קרה? אז זאת אומרת שבן אדם מביאים לו את כל זה רק מה? בגלל שהבן אדם יהיה תרוד במלאכה שלא ימרוד, שלא יבעט. שלא יהיו כל ימיו נבל וכינור, אתה מבין? בעל המנגל כל היום. זהו. אז זה הקדוש ברוך הוא מחמלתו, מחמלתו. הוא מטריד את האדם בענייני עולמו ואחריתו להתעסק כל ימי חייו בזה. ולא יבקש את מה שהוא לא צריך לו ולא יוכל להשיגו בשכלו, כמו שאמרנו, פילוסופיה וכו' וכו' וכו'. אז עכשיו אנחנו למדים שיש שתי סיבות. סיבה אחת, לבחון את הנפש. כל נפש עדיין היא לא מתוקנת, צריך לבחון אותה. וכל בן אדם שהוא חשוד, שהוא עלול בזמן הפנוי לעשות שטויות, אז מעמיסים עליו מן השמיים בחמלת השם יתברך תרדות. אז כשבן אדם בא ואומר, תשמע, איך אתה רוצה שאני אשב ולמד? אתה יודע כמה סידורים יש לי? הוא לא מבין שזה בגלל שהוא לא לומד. תלמד, תראה שלא לך בעיה של סידורים. הוא משתמש עכשיו בתירוץ הזה בשביל לא ללמוד. ובדיוק הפוך, את זה הביאו עליך בגלל שאתה לא לומד. וזה מחמלת השם. למה? שיהיה תרוד. כן, מה השאלה? הוא חייב לעסוק בתורה ומצוות, כן. לא משנה מה. אמרתי, לא משנה מה. העיקר תרוד במצוות כל הזמן בעבודת השם. עכשיו, גם אין דבר כזה שאדם לא יכול כל הזמן ללמוד. הוא לא מוצא בזה עניין וטעם כאילו. זה בגלל האופי שלו, אבל לאט לאט. ברגע שהוא יבין את הערך של התורה, את השכר של התורה, אז תועמי החיים זכו ותעמו ורו כי טוב השם, אין יותר טוב, פיקודי השם. משמח אליהם. כן, עכשיו... זה בא להפוך יפה תלמוד תורה עם דרך ארץ. למה הזכירו את הדרך ארץ? מה זה בא להוציא? שהאדם לא יכול ללמוד כל היום תורה, הוא לא יכול. רוב בני האדם לא יכולים, הם אומרים שהם לא יכולים. אם נתעקש איתם הם יוכלו. אם יגידו להם במקום להיות בכלא עכשיו, שב תלמד 12 שעות, או שתהיה בכלא 24 שעות, הוא יסכים? איך אתה יכול פתאום? כי משתלם עכשיו ללמוד 12 שעות. מה, להיות בחושך באפלה עם פלסטינים? זה יותר טוב. יותר טוב, 12 שעות ללמוד. פתאום נהיה לו כוח ויכולת. אדם אומר, אני לא יכול. ככה הוא אומר. בסדר, הוא אומר, לא יכול. אבל אדם יכול. הכל הוא יכול. אם התרגלו אנשים לגזרות הכי קשות שהיו בשואה, רחמנא ליצלן, אז ללמוד זה הרבה יותר קל. זה לא... בכלל לא דומה. הכל הוא יכול. שאלה אם הוא רוצה או לא רוצה. אז בינתיים אמרו בלי להתווכח, לא יכול, כן יכול, אז תעשה אם לא זה, אז זה, אבל תהיה תרוד כל הזמן. עכשיו, אז זה הסיבות שבגללם אנשים נזקקים לעשות השתדלות. ואמרנו אתמול,
אבל אם הוא מגביר עבודת האלוהים, לא רוצה לעבוד, אני מגביר עבודת האלוהים. כמה הייתי? לומד שיעור בערב, ועובד 8 שעות. לא, עכשיו אני אגביר עבודת, לא רוצה לעבוד. אני מגביר עכשיו עבודת האלוקים. לא רוצה, אני שום דבר, רק מגביר עבודת האלוקים. ובוחר ביראתו. אני עכשיו בוחר רק ביראת השם. שום דבר אחר לא מעניין אותי, לא עסקים, לא הצלחות, לא קשקושים, שום דבר, אני רוצה יראת השם. תן לי יראת השם. ובוטח. זהו. מהיום אני בוטח בו בענייני תורתו ועולמו. הקדוש ברוך הוא יכול לספק לי את כל מה שאני צריך ברוחניות, וודאי שהוא יכול לספק לי את הכל בגשמיות, ואני בוטח בו ב100%, אשלך על השם יאהבך, והוא יכלכלך, אני בוטח בו ממש. ושר מן הדברים המגונים, זהו, כל דבר שהוא מגונה לא מתעסק בו יותר, לא מתעניין בו, לא מעניין אותי בכלל, כל כולי עבודת השם. וכוסף למידות הטובות. אמרנו שאם אדם יהיה לו דברים מגונים, אז הוא ממרא את פי השם. ואם הוא ממרא את פי השם, אמרנו שהבוטח הוא ממרא את פי השם, אז זה שחל. אז הוא שר מן הדברים המגונים. וכוסף למידות הטובות, כן? רוצה תמיד להשתפר במידותיו, להיות עד כמה שיותר בשלמות במידות. לומד מסילת ישרים ומתחיל לקיים מה שכתוב. לא יבעט במנוחה, בזמן שיש לו מנוחה מעט השם, שהרי הוא לא עובד ולא כלום, הוא לא יבעט בגלל זה. כאילו יתפנה לשטויות, להבלים, לדמיונות, למשחקים, לטיולים וכו'. הוא לא יבעט במנוחה, למרות שיש לו מנוחה, מסיבה זו לא כמו שויבעט ישורון. וישמן ישורון ויבעט. לא, הוא לא יבעט. הוא לא יבעט. ולא ייטל השלווה. הוא לא אומר, יופי, אני לא עובד עכשיו, אז אני אשן 12 שעות, ואני אבוא לכולל 7 שעות, ואחר כך נטייל לי קצת, ויהיה לי זמן, נטייל עם אשתי, ונצא, ונטייל כל היום. הוא אומר, לא, לא, הוא לא ייתה לשלווה. לא ייתה לשלווה. ביקש יעקב לשב בשלווה, קפץ עליו רוגזו של. לא, אין, אין, לא ייתה לשלווה. עבודת השם, עבודת השם. ולא ישיהו היצר. היצר כבר לא יכול לפתות אותו. מה תגיד לי? בוא נעבוד, תרוויח ככה? לא רוצה. לא רוצה. יותר ממה שאני צריך לאכול ולחיות, אני לא צריך. בשביל מה אני צריך יותר? לאסוף סתם? שאחר כך ידיע על מה לבזבז, ואחר כך אני אעשה ככה, ונעשה שטויות, ונעשה ככה. בשביל מה אני צריך? מה שאני צריך כדי סיפוקי, זהו. יותר מזה אני לא צריך שום דבר. אז היצר לא יכול להשיע אותו. הנחש השיעני, פיתה את האישה, תראי, זה טוב, העץ למאכל וזה, וטעים ויופי וזה, וזה. לא, לא, בלי כלום. ולא יקרה לך כלום, לא תמותי, ואל ת... אבל השם אמר. אז הוא פיתה אותה. השיע אותה. אז הוא לא ישיעו היצר. אדם שהגיע למצב שהיצר, הוא לא רוצה לשמוע אותו, כמו שדיברנו אתמול. לא מעוניין, חביבי, אל תמכור לי. לך תמכור את הסחורה שלך לחבר'ה האחרים, אני לא רוצה לקנות. לא קונה, אין לי גם כסף, עזוב אותי. לך מפה. ולא ייפת בכשפי העולם. לא ייפת, לא יתפתה. בכל הכשפים של העולם הזה הוא מחשף גדול. אפילו שאתה מחליט משהו, פתאום עושה לך כישוף, ו... אבל אמרת שאתה לא תעשה את זה, וואלה, אני לא יודע מה קרה, לא יודע, בא לי פתאום ככה זה, לא עמדתי בזה, הלכתי לעשה ככה. מה קרה ככה, נהיה ככה ככה. הוא אומר, לא ייפת, לא יתפתה, וגם לא ייפת, לא ייפה את העולם. יש אנשים יפים את העולם. תראה, איזה כיף, איזה חיים, וזה, מה אתה כל הזמן, אתה מסוגר, זה, תלמד, כל הזמן, בוא, תצא, תראה, תרחיב אופקים, תהיה ככה פה ושם. הוא אומר, לא, הבן אדם הזה כבר הגיע למצב שהוא לא מתפתה, והם לא מייפה, ולא שום דבר. אדם כזה, שאני חוזר עכשיו על הדברים שוב פעם, שהוא מגביר עבודת האלוקים, בוחר ביראתו, בוטח בו בענייני תורתו ועולמו, שר מן הדברים המגונים, כוסף למידות הטובות, לא יבעט במנוחה, לא ייתה אל השלווה,
לא ישיעהו היצר הרע, ולא ייפת בכשפי העולם, תשעה דברים שהוא עומד בהם, יסתלק מעליו תורח הגלגול והסיבוב בהבאת תרפו, לא יצטרך לתרוח בשום סיבה מן הסיבות שבעולם להביא טרף, לא גלגול כזה ולא סיבה כזאת ולא שום תרחה ולא כלום, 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 כלום. יסתלק מעליו, יסתלק, הוא לא יסלק, הוא זה יסתלק מעליו תורח הגלגול וסיבוב התרפו. למה? מפני הסתלקות שני הפנים הנזכרים. אמרנו לאיזה סיבות אדם נגזר עליו גזרת בזעת הפך תאכל לחם וגזרת ההשתדלות? מאיזה סיבה? משתי פנים. אחד זה הבחינה שיבחנו אותו, אבל פה לא צריך לבחן אותו כבר, הוא עומד בבחינה, הבן אדם הזה הוא פיקס מה שצריך, אני לא צריך לבחון אותו. אם לא צריך לבחון אותו, אז ירד הסיבה למה לעבוד, כי לא צריך לבדוק אותו אם הוא ימרה את פי השם, יעבוד את השם. הרי הוא כוסף למידות הטובות, הוא לא עושה דברים מגונים, הוא רוצה יראת השם, הוא כל הזמן מגביר בעבודת השם, הוא לא נוטה אל השלווה, הוא לא ייפט וזה. מה אתה רוצה ממנו? איזה בחינה? הוא עומד במבחן. כיוון שזה ירד, והבעיטה בטובה, אין חשש שהוא יבעד בטובה. למה? כי הוא לא נוטה לשלווה, אז ממילא הוא לא יבעד במנוחה. אדם כזה יבואהו תרפו בלי תורח ובלי יגיעה. כמה יגיע לו? אבל כדי סיפוקו ומזונו, מזון יהיה לך כל מה שאתה רוצה וכל מה שצריך להספיק לך כדי לקיים את כל מה שאתה צריך בחייך, במטלות ובמטרות ובייעודים שנתן לך הקדוש ברוך הוא, הכל מה שאתה צריך יהיה לך, אין דבר שלא יהיה לך. אם אתה תגביר עוד בעבודת השם, צריך עוד כלים, הכל יהיה לך, כל סיפוקך וכל מזונך, לך, אשתך, ילדיך, הכל, הכל. כמו שכתוב, לא ירעיב אדוני נפש צדיק, לא תגיע למצב של רעב בשום דבר, לא בסיפוקך וצרכיך ולא בכלכלתך ומזונך. לא ירעיב השם צדיק. אתה צדיק? אין שום בעיה. אז זה מי שיעמוד בקריטריון. זה מה שהשם רוצה. זה מה שהשם רוצה. אז תגידו לי, לא כדאי לעבוד, בואו נגיד, חודש, חודשיים, שנה נגיד. בסדר? שנה. לא כדאי לעבוד שנה. שנה. על שער הביטחון להגיע לזה, מאשר לעבוד 70 שנה. אם שנה עבדת על זה והגעת לזה, אתה לא צריך לעבוד 69 שנה. בינתיים הקדוש ברוך הוא זן את כל החולים, בית חולים תל השומר, בילינסון ואיכילוב, אפילו שהם תקועים שם שנה. והם לא עובדים ולא מרוויחים, יש רק הוצאות. אז כמו שהוא דואג להם, הוא ידאג לך גם. כמו שהוא זן את הרשעים הכי גדולים ונותן להם לאכול ולשתות, אז גם לך. וגם לגנבים הוא נותן לחיות, ולשודדים ולרוצחים הוא נותן לאכול ולשתות והכל, גם לך הוא ייתן. אין שום בעיה. אבל אם תשקיע בזה, קח עכשיו כל סעיף, תעבור עליו, ותתחיל לראות איך אתה מגיע למצב הזה, שלום, אתה האדם הכי מאושר על האדמות, יש לך בורא עולם לידך, הוא רואה שתרוקן לך בכיס, דוחף לך כסף, רואה חסר לך מקרר, מחליפים לך מקרר, מה שאתה צריך. אתה פתאום הולך ברחוב, למה אתה הולך ברגל? אתה רוצה מכונית? קח מכונית בלי כלום. היה פה בן אדם, עבד פה, קוראים לו עוזיאל, ראה אותו מישהו התלהב איך הוא עובד פה בהתנדבות, אמר לו, יש לך אוטו מני בחינם, נתן לו אוטו. עד עכשיו זה עובד? עובד. יש עוד מישהו בא לפה, אמר לי גם כן, רוצה לתרום לאחד האברכים פה רכב בחינם. שאלתי אותו, יש לך רכב רישיון? אמר לי, לא. אם לא הייתי נותן לו רכב, אין לו רכב. אם יש אברך שאין לו רכב, הוא רוצה רכב, אני מביא לו חינם. כן. אתם רואים איך זה עובד?
אני ביקשתי רכבים ללומדים? לא. בא בן אדם, ראה. סיפרתי פעם, אני אגיד עוד פעם בקצרה, שאחד מהתלמידי החכמים בכל החזון איש, שכל החיים שלו למד ואף פעם לא יגע ולא עשה שום פעולה בשביל כסף, והוא חי עם 11 ילדים, בעניות, בעניות. הוא לא הרגיש עני, אנחנו מסתכלים בחוץ, עניות. הוא לא מרגיש, יש לו סנדוויץ' הזה, מה אכלנו היום? שתי פרוסות לחם עם גבינה משהו, שלום, לפפון חמוץ, נגמר הסיפור, מה עוד יש? כמה זה עולה? 7 שקל? כולה. עוד ארוחה כזאת? 14. עוד אחד אם אתה רוצה, יאללה, 21. מה הסיפור? זה כאילו מסובך עכשיו להשיג את זה? לא מסובך. בכל אופן, הנקודה היא שפתאום, לפני שהוא צריך לתן את הבן הראשון שלו בסדרה, זה הולך כל שנה, ויש לו 11, הוא מקבל ירושה של מיליוני דולרים. איך כזה דבר קורה? מיליוני דולרים? איך זה? פשוט מאוד, פעם ביקר בכולל חזון איש, אדם עשיר. ואמרו לו, זה הרב קניבסקי שליטה, וזה הרב קרליץ שליטה, וזה הרב יהודה שפירה, זכר צדיק ברכה. וזה, וזה, וזה. הוא אמר, ומי זה שם שיושב בפינה? אמרו לו, זה הכולל. אמר, מה זה הכולל? אמרו, זה מרגע שמתחילים בבוקר. השכם לפני הנץ הוא הראשון. והוא גם האחרון שסוגר את הכולל בסביבות 2-3 בלילה. יורד למטה לבית ישן ועולה עוד פעם. הכל בכולל, הוא הכולל. אין אצלו משהו אחר חוץ מכולל. הוא היה מבוגר כבר. נו, אז מה קורה? השאיר לו צוואה, לא ראה אותו, לא לחץ לו יד, לא אמר מה שלומך, ישכח וזה, תן לי ברוכה, כלום. הלך, כתב צוואה בשבילו, ולפני שהוא צריך לחתן את הילד הראשון, הוא נפטר, והירושה עברה אליו. גם חיתן את הילדים, גם הוציא את כל הספרים שהוא כתב ואף פעם לא היה לו כסף להוציא אותם, וגם נשאר עודף. למה הוא היה צריך לעבוד כל הזמן בשביל לחסוך את זה? בשביל מה הוא היה צריך? יש בורא לעולם שהבטיח שייתן לו סיפוקו ומזונו ותרפו? זהו, אם אתה סומך על הקדוש ברוך הוא, אז אתה תקבל, אתה לא סומך, תעבוד. מה אמרנו? שיגביר בעבודת השם. מה חשבת בעינם? מה? לא, לא צריך צדיקים, צדיקים. בוטח בשם ולא עושה עבירות. גם עבריין מקבל אוכל, אבל הוא תורח. אנחנו מדברים על אחד שלא יתרח כלום, לא עשה כלום, שום פעולה. שום פעולה. בלי תורח ובלי יגיעה, יבוא אליו הטרף, כפי סיפוקו ומזונו, על זה אנחנו מדברים. מה יותר טוב מזה, אני לא מבין. לאן אתה הולך? לכולל. מאיפה אתה בא? מהכולל. לאן אתה הולך? לכולל. אולי תפסיק לשאול אותי מאיפה אני הולך, לאן אני הולך, תמיד תדע, זה הכולל. זהו. מה הבעיה? יש לך מקום יותר טוב? איפה יש מקום יותר טוב? איפה יש מקום יותר טוב? פה קונים חוכמה, פה מקבלים אריכות ימים, כי מי שלומד תורה מאריך ימים, פה יש שלווה, פה יש מנוחה, פה אין דאגה, פה הכל טוב, אין מריבה, אין קטטה, אין מחלוקת. מה, אני לא מבין מה לא טוב? הכל טוב. אדם מעשיר את חייו, לומד ולומד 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 ולומד, ומה זה? נהיה משכיל וחכם וגאון. מה לא טוב? מה לא טוב? מה עוד צריך? להיות טיפש? להפסיק ללמוד? מה? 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 תן לי משהו יותר טוב. מה יותר טוב? דברים פשוטים. אז הנה הסוד, זה בפרק ג' רבותיי, אם ישאלו אתכם איפה זה כתוב, תגידו להם, בשער הביטחון, בפרק ג', שמה כתוב בדיוק למה כולם עובדים?
ולמה יש כאלה שלא עובדים ומקבלים הכל? למה? כתוב. שתי סיבות. זהו. בחינה ובעיתה. לעמוד במבחן, בגלל שאתה עוד לא עמדת במבחן, אז כל הזמן אתה במבחן. ובעיתה לא נותנים לך שלווה, בשביל שאתה לא תבעת, כי יודעים שאתה זבטן. תעלו לבעות. אתה תיקח את הכסף, ותתחיל להשתולל. כשהרבה אנשים אומרים לך, תן לי עושר ואני אחלק, תראה כמה אני אחלק. הוא אומר, לא, לא, אני מכיר אותך, זה בסדר. תמשיך ככה. כן. נכון. כל העולם עובד בשביל הצדיקים האלה, שהם בלי תורה ובלי יגיעה. ודאי, ודאי, אבל הוא לפחות קנה ברגע האחרון זכויות למחביר. ברגע האחרון. טוב שהיה לו שכל בשביל זה. ואם יאמר האומר, הנה אנחנו רואים, אז עכשיו יבואו הקושיות. ואם יאמר האומר, הנה אנחנו רואים מקצת צדיקים, לא יזדמן להם תרפם, אלא אחרי העמל והגיעה. והם צדיקים? איך זה שהם צריכים לתרוח ולעמול ולהיגע בשביל להשיג את תרפם? ואנחנו רואים רבים מאנשי העבירות בשלווה, מחייהם בטוב ובנעימים. איך זה? עכשיו אמרת לנו שיבואו תרפו בלי תורה ובלי יגיעה כפי סיפוקו ומזונו. עכשיו אנחנו רואים מקצת הצדיקים, לא כולם, מקצת, לא מזדמן להם הטרף, רק אחרי עמל ויגיעה. ורבים אנשי העבירות בשלווה וחייהם בטוב ובנעימים. אז מה נאמר לו, אומר רבנו בחייה? כי כבר קדמו לך הנביאים והחסידים לחקור על זה העניין. מהם מי שאמר ירמיה נביא י"ב א', מדוע דרך רשעים צלח? שלו כל בוגדי בגד, שלו, הם בשלווה, כל בוגדי בגד, כל מי שבוגד בך הוא בשלווה, מה זה? ואמר האחר, חבקוק הנביא, פרק א', ג', למה תראני אבן ועמלת בית ושוד וחמס לנגדי, והיא ריב ומדון ניסה. ואמר עוד חבקוק, א', ד', כי רשע מכתיר את הצדיק. ואמר חבקוק א' י"ג, תחריש בבלע רשע צדיק ממנו. איך זה? רשע מבלע את הצדיק? ואמר דוד המלך, הנה אלה רשעים בשלבי עולם, הסגו חיל. תראה כמה הם הרבו כסף וממון, מסגסגים. ואמר עוד דוד, אחריק זיקיתי לבבי וארחץ בניקיון כפיי, ואהי נגוע כל היום בתוכחתי לבקרים. מה זה? זה לחינם כל מה שאני זיקיתי את לבבי והייתי זך ורחצתי בניקיון כפיי ואני גם נגוע כל היום וגם תוכחתי לבקרים, אתה נותן לי כל מיני תוכחות וכל מיני דברים, זאת אומרת לא הולך חלק אצל דוד המלך, הוא סבל הרבה ייסורים. ואמר מלאכי על אנשי דורו, גם בחנו אלוהים וימלטו. יש רשעים שכאילו בוחנים את השם ונמלטים מה העונש. והרבה כאלה, אומר רבנו בחייה, אז כבר הקדימו לך, ביקשו קושיות ושאלו,
והעמידו את הדברים בחקירה לברר איך זה יכול להיות. אך הניח הנביא התשובה בביאור עילת זה מפני שעילת כל אחד מן הצדיקים הנבחנים וכל אחד מן הרשעים שהם בטובה בעולם הזה זולת עילת האחר. זאת אומרת, כל אחד מהצדיקים יש לו בחינה אחרת של מבחן. הוא נבחן לא בגלל שלא יודעים, כי צריך לראות עד איזה דרגה הוא מסוגל להגיע. יש צדיק במצב רגיל, נורמלי. אבל אם נכניס אותו עכשיו לפרס, ונלחיץ אותו באיזה נקודה, נותן לו ניסיון כזה, הוא יעמוד או לא? ולמה עושים את זה? להרבות שכרו, להגדיל את ניסיונו, לרומם אותו. והרשעים שהם בטובה בעולם הזה, כל אחד מהם, זולת עילת האחר, לכל אחד יש סיבה אחרת. לכן העיר על זה בספר דברים כפתת כפחת, הנסתרות לאדוני אלוהינו, והנגלות לנו ולבננו. זאת אומרת, יש דברים שמסותרים מעינינו. אפשר שהאדם הזה הוא בא בגלגול לתקן וצריך להשלים דברים מסוימים, לכן ככה מצבו. אפשר שזה על מצבו הנוכחי. אם זה לסיבת דברים שלא נגלים לנו ולא לו, שהוא לא שם לב שהוא נכשל בהם וצריכים לתקנו. ואם זה בשביל שרוצים לייסר אותו ייסורי אהבה להרבות שכרו. זה יכול להיות בכל מיני סיבות. ולפעתיכם תראו כמה נקודות שהוא מעורר שזה מסביר. והוא אומר, אבל שיהיה ברור קודם כל, אין פה שום קושייה. הקושייה היא רק בגלל שאנחנו הנגלות לנו ולבננו. ונסתרות של הבן אדם אנחנו לא יכולים לראות, כי הנסתרות הן לשם אלוקנו. והנגלות רק לנו, אז איך אתה רוצה לדעת? אם היית יודע גם את הנסתרות, לא הייתה לך שאלה, כי היית יודע בדיוק על מה ולמה. עכשיו, שלמה המלך אומר, אם עושק, רש וגזל, משפט וצדק תראה במדינה, אל תתמח על החפץ. אם אתה רואה מעשה עושק, מעשה גזל, גוזלים ראשים, עניים, אלמנות, מקצצים להם, בכל מיני דברים והכל, אל תתמח על החפץ. למה? כי אתה לא יודע מה החשבון ומה הנסתרות של כל אחד ואחד. ואמר הכתוב בדברים למד בית דלת, הצור תמים פעולו כי כל דרכיו משפט. דבר אחד אתה צריך להיות בטוח, שכל דרכיו של הקדוש ברוך הוא זה לפי אמת המשפט, ואין אצלו איפה ואיפה. הכל זה משפט. אין אדם נוקף אצבע, אפילו קוץ לא ייכנס לו באצבע, רק אם הכריזו עליו מלמעלה. ישבו בדין ואמרו, פלוני אלמוני, מה אתם אומרים? ראוי לתת לו שייכנס לו קוץ כשהוא יעבור למכולת? כן, החליטו. איזה קוץ, איזה עובי? אוקיי, תרשום. כמה הוא ייכנס? 2 מילימטר? אוקיי, תרשום. וכמה טיפות דם יצאו לו? אוקיי, תרשום. וכמה משך הזמן של הכאבים שיהיו לו? יופי, תרשום. ומה חוזק הכאב יהיה? תרשום. זהו. אחרי שבית דין סיכם הכל, אז אדם ינקוף את האצבע. אתם שומעים איזה דיון היה? אחרי דיון כזה על קוץ, לא על תאונת דרכים, לא על זה, על קוץ. שקוץ לכאורה, אם יש לו קוץ, אז זה לא יפריע כל כך לאשתו ולא לילדים שלו ולא כלום. אבל אם יהיה לו נגיד מכה כזאת שהוא צריך לשכב שבוע ולא ילך לעבודה ויפסידו כסף ויחסר, יסתבכו בחובות, אז זה כבר יהיה גם לאשתו בעיה, ולילדים לא יהיה מה זה וזה. ואם חלילה הוא שבט על ידי תאונה,
אז זה כבר בית דין צריך לדון, לא רק אותו, את הסובבים, מגיע לאשתו, מגיע לבניו, מגיע לאחותו, מגיע לאחים, מגיע לאמא שלו שתשמע, מגיע לאבא שלו, מגיע לפה, מגיע לשם, זה כבר פרשת ראשון טורס. זה כבר צריך, אתה מבין, לראות כמה עדים וכמה נחקרים וכמה זה, עד שאתה תחליט בכלל מה עושים איתו. אבל בלי זה לא יהיה משפט. אין דבר כזה, תן לו בינתיים כפה בראש ואחר כך נראה את החשבון. אין דבר כזה. זה הכל ככל דרכיו משפט. הצור תמים פעולו, שלם בשלמות. שלם בשלמות. טוב, אחרי שאמרנו את הכללים, שזה ברור שככה הם, אומר רבנו בחיים, אני לא אשאיר אותך בככה, סמוך שהקדוש ברוך הוא יודע מה שהוא עושה, סמוך שהוא... לא, בלי סמוך. בוא תשמע כמה דברים שיהיה לך קצת. ועם כל זה ראיתי לבאר בעניין זה מה שהיה בו מעט הספקה. אז קצת לספק אותך, ויש לך סיפוק מזה, ושיספיק לך, אז אני אומר לך קצת מזה. ואומר, כי הפנים אשר בעבורם ימנע מהצדיק הזדמנות תרפו עד שיתרח עליו ויבחן בו, אפשר שיהיה עוון שקדם לו, התחייב להיפרע ממנו עליו. כמו שכתוב במשלי י' למד א', הן צדיק בארץ ישולם. זאת אומרת, מה קרה פתאום צדיק פלוני בשם פלוני? מה קרה שנמנע ממנו הזדמנות תרפו ולא מזדמן אליו הטרף, אליו הביתה? למה? עד שהוא צריך לתרוח עליו וגם ייבחן בו איך הוא יגיב, איך הוא יתנהג ואיך... למה צריך את זה? הוא אומר, אפשר שצדיק פלוני קדם לו עוון, עשה עוון. יכול לקרות שהוא דיבר לשון הרע על מישהו, והוא חשב שזה בסדר, זה לא היה בסדר. יכול להיות שהוא לא נזהר בדבר מסוים. יכול להיות שהוא עבר על לא תשנא את אחיך בלבביך. סתם אני אומר דוגמה. יכול להיות שהוא נקם, אמר למישהו, לא, לא, אני לא יכול לתת לך, ונזהה נקימה. יכול להיות שהוא נטר, שאומר לבן אדם עדיין בלבבו את מה שעשה לו כך וכך, ולא ניקה את ליבו. יכול להיות כל מיני דברים. יכול להיות. ואז מה קורה? התחייב שיפרעו ממנו. למה שיפרעו ממנו? הן, אומר, הן צדיק בארץ ישולם. הקדוש ברוך הוא דואג לנקות אותו מיד פה בעולם הזה, כדי שיצא נקי לעולם הבא. אז בארץ הוא ישולם. בינתיים מה אנחנו רואים? הנה צדיק, אתה רואה, הולך לעבוד. עושה השתדלות. מה זה? אתה אמרת לנו ככה וככה, מה זה? זהו זה. יכולים להגיד, אולי גם אנחנו חייבים לעבוד כמו שאותו צדיק, גם אנחנו התחייבים. אין שום בעיה, אבל אתה עליך אין שאלה. זה ברור שאתה מחויב והתחייבת, לכן אתה עובד. אבל הוא השאלה עליו, הרי הוא צדיק, והוא עומד לכאורה בקריטריונים. אז הוא לא צריך לעבוד. עליו יש שאלה, לא עליך. אבל אני חייב שיהיה לו מקצת חוסר, מקצת של ביטחון. מה? מה שאנחנו לומדים, זה חייב שיהיה לו קצת... לא, לא, לא. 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 יש דברים שהוא יכול לעשות עוון, שזה לא קשור בכלל לביטחון. ומשהו עכשיו... משהו עכשיו לא יכול להשיג את תרפו כי לא מגיע אליו, אז הוא לא חייב ללכת לעבוד להיות נגר, אבל הוא יכול להשתדל עכשיו בגמחים, נרוץ מגמח. הוא אומר לו, אין לי כרגע, תבוא בעוד שבוע. אז הוא אומר, טוב, אז אני הולך לגמח ההוא, הולך לגמח ההוא, מתרוצץ, הולך ממקום מקום להשיג גמחים. אמרתי איך. מה איך אתה יודע? אל תזוז עד שיהיה לך אונס שאין לך ברירה. כל זמן שאין לך,
יש לך ברירה. מישהו בעל ביטחון, גמור, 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 הוא גם לא יזוז, אפילו שיהיה מה שלא יהיה. לא הבנת. אני מסביר. בעל ביטחון גמור, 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 הוא גם לא יזוז בשום מצב, למעט פיקוח נפש, דברים שהם דברים שחייבים, כאילו ההלכה מחייבת. אבל אם לא, גם אם יבכו לו הילדים, וגם אם אשתו תבכה, וגם אם כולם יבכו, לא יזוז. לא בגלל שהוא עצלן, לא בגלל שהוא מפקיר אותם, בגלל שזה דרגתו. אבל זה בודדים, מספרם על יד. אין הרבה כאלה שאתה יכול להגיד שיש כאלה בדור. זה מדרגה. הרבה עשו כרבי שמעון ולא עלת בידם. בסוף הם הוצרכו לעשות איזה משהו. מעט כן עלת בידם, אבל הרבה עשו ולא עלת. מעט כן עלת. בדרגת הביטחון הגמורה. אבל בעינינו הרי האדם הזה צדיק, אנחנו לא מחלקים, רואים אחד ראש ישיבה, רואים אחד ככה, אחד זה, אחד זה, אחד זה, אומרים, אז איך הוא? אז איך הוא? אבל אתן לך דוגמה, אתה רואה גדולי דור עובדים? בדורותינו, אתה רואה גדולי דור עובדים? אף אחד לא עובד. אף אחד מגדולי הדור לא עובדים. פעם היו. פעם היו? היום יש אפשרויות. פעם לא היו אפשרויות בכלל. פעם לא היה אפשרות. לא היה אפשרות. כי לא היה דבר כזה. לא היה תמיכה, ולא היה ככה, והיו עניות, והיו מצבים קשים, וכולי וכולי. אבל לא זה אפשרות, השם שולח. אמרו שהשם שולח. נכון. אבל זה דרגה שאתה סומך, כמו שאומרים, על הנס. כי זה לא דבר טבעי שבן אדם לא יזוז. זה הבטחה אלוקית. אבל זה לא דבר טבעי. שאדם יישב, והכל יגיע אליו. אתה בעצמך אומר, איך זה יגיע? מה אתה שואל? אין שאלה כזאת אצל מי שבוטח. אצל מי שבוטח אין שאלה כזאת. אצל מי שלא בוטח יש שאלה כזאת. אבל בכל אופן, המסתכל אומר, בואי נה, זה נס. הבן אדם הזה יושב פה וזה מגיע. יש את הסיפור הידוע על אחד שהוא החליט לא לעבוד יותר. הוא היה רועה צאן, וכל פעם הוא היה שם לב שנעדרת לו כבשה. סופר את הצון, כל פעם חסר לו כבשה. אז הוא החליט לבדוק, עמד על גבעה, והמתין לראות מה קורה. פתאום הוא רואה כבשה אחת יוצאת והולכת. הולכת, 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 מרחק. והוא אחריה. פתאום הוא רואה שהיא מגיעה למערה. הוא נכנס למערה, מה הוא רואה בפנים? דוב יושב בפנים, קרות רגליים, קרות רגליים, והכבשה מגיעה עד אליו, הוא נותן לה צ'פחה בראש, ואוכל אותה. וכל המערה מלאה עצמות. וכל יום השם היה שולח לו כבשה לאכול. אז הוא אמר, מי שיאכיל את הדוב, הוא יאכיל אותי. אם הדוב שולחים לו עד אליו לאכול ועוד על חשבוני, אז גם אני לא. ומאותו יום הוא לא עבד יותר. נותן לחם לכל בשר, כי לעולם חסדו. הקדוש ברוך הוא נותן לכולם לאכול, אין דבר כזה. אז מה אם אין לו רגליים? אז הוא לא יאכל. אם נקבע שעוד יחיה, אז הוא יחיה. אז זה סיבה אחת, כן? צדיק שיש לו ביטחון גמור. כן. ואפילו שיש לו מצב קשה, שהילדים בוכים, יש לו דבר. כן. כן. כתוב בגמרא, כתוב בגמרא שמי שרוצה להיות תלמיד חכם צריך להיות אכזרי על בניו כעורב. הוא יודע, הנה כתוב בגמרא שהוא צריך להיות אכזרי כעורב. אז הוא יודע, כתוב בגמרא. אז הוא לא כמו זה שנאמר עליו. אפילו שיש לו ביטחון גמור, כן. בגלל שיש לו עבור. לא, זה השתדלות, הוא יצטרך לעשות השתדלות, אבל זה לא תמיד השתדלות דווקא בפרנסה או בעבודה. יכול להיות שהוא צריך לעשות חתונה, ולארגן אותה אפשר היה לשבת, ושזה יתארגן מעצמו.
ויש אפשרות שלא, שהוא יצטרך פה, והוא הבטיח לו להביא את הכוסות, לא הביא את הכוסות, והוא לא הביא לו את זה וזה, והוא שכח לקחת בינתיים להטביל את זה, והוא ככה, ונהיה לו תרחה ותרדה וכל מיני דברים כאלה, וזה מוציא אותו מלימוד. מה קרה? למה עכשיו הוא טרוד וטורח והכל, ולא הדברים מסתדרים כרגיל? למה? יש לו עוון שקדם לו, ולכן צריך לשלם לו פה עכשיו. ממילא הוא יפשפש ויגיד למה זה קרה לי. כמו שאמרו חכמים לרב הונה, תעיין במעשיך. למה החמיצו לך 400 חביות, שזה נזק עצום? נו, וזה למה? בגלל שהוא לקח מהאריס שלו קצת מהכסף שהיה מגיע לו, על חשבון מה שהוא גזל אותו והאכל שלו ברשות. ועל פי דין היה מותר לו. אבל במדרגה שלו הוא היה צריך להיות חסיד. אז 400 על קצת שהוא אכל לו בגזלה, 400 חביות, שזה הון עתק, החמיצו לו. ככה מקפידים, אתה שומע על צדיק, אם הוא עושה אפילו לא לפנים משורת הדין, הוא היה צריך לעשות לפנים משורת הדין, והוא לא עשה, תראה כמה נזק נגרם לו. ואז הוא אמר, מה אתם חושדים אותי שאני עשיתי משהו לא טוב? אמרו לו, מה אתה חושד את הקדוש ברוך הוא שעושה דין בלא דין? ואז הוא באמת החזיר לו את מה שצריך, ואז לא עשה לו נס. יש מנדה אמר שחזר החומץ להיות יין, ויש מנדה אמר שהחומץ האמיר מחירו כיין. אז אתה רואה איך זה עובד. טעות קטנה, לא צריך דברים מסובכים, טעות קטנה, משלמים. אין צדיק בארץ ישולם, מה לעשות? ובלי פרופורציה כאילו, בלי פרופורציה. כנגד גזל קטן שעשה לו הזה והוא החסיר לו כדין, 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 אבל אתה בגלל המדרגה הרוחנית שלך צריך להיות לפנים משורת הדין, ולא עשית, תראה כמה נזק. אבל ברגע שהוא תיקן, חזר המצב לאשורו. אז רואים שזה רק כלים שהקדוש ברוך הוא משתמש בהם של עורר את הבן אדם. ואצל הצדיק זה מועיל, כי הוא יודע להתבונן קצת. אם ראית תלמיד חכם שעבר עבירה ביום, אל תערער אחריו בלילה, שוודאי עשה תשובה. כן? אוקיי. דוגמה נוספת, ויש שיהיה על דרך התמורה בעולם הבא, כמו שכתוב, להטיבך באחריתך. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא לפעמים מייסר את הצדיק בעולם הזה להרבות את שכרו בעולם הבא, כמו שכתוב, למען ענותך ולמען נסותך, להטיבך באחריתך. אז זאת אומרת, על דרך התמורה, אתה תקבל על זה תמורה גדולה. דבר שלישי, ויש יהיה לראות סבלו והסברתו הטובה בעבודת הבורא יתברך, כדי שילמדו בני אדם ממנו, כמו שידעתם עניין איוב. זאת אומרת, לפעמים השם יסר אותו, לראות שהוא עובד את הבורא, בכל מצב בשמחה ובסבר פנים יפות, אפילו שהוא סובל מעוני ואיסורים, כדי שילמדו ממנו בני אדם, כמו שידוע מכל האיסורים של איוב. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא אומר לצדיק כביכול, תעשה לי טובה, אני רוצה להראות דוגמה איך עובדים אפילו שיש עוני ואפילו שיש איסורים, כמו חנינה בן דוסה שהיה עני, כמו רבי יהודה בר אלעאי שהיה עני, אבל כל הדור נקרא על שמו דורו של רבי יהודה בר אלעאי, ובזכותו למדו אנשים עניים, שישה בתלית אחת, מתכסים בתלית אחת מרוב עניות, כי הוא היווה דוגמה שהוא עני גמור ולא יוצא לעבודה ולא עושה כלום ויושב ועוסק בתורה, כולם למדו ממנו וישבו לעסוק בתורה, מתוך עוני, שישה מתכסים בתלית אחת, ביראת שמיים, נקרא כל הדור על שמו, דורו של רבי יהודה בר אלעאי.
אז היה שווה לו להיות דוגמה? אם היה עשיר, הוא לא היה דוגמה. אז הוא היה צדיק והיה זוכה לעולם הבא. אבל איזה עולם הבא? של אחד. פה, בגלל שהוא היה עני, איזה שכר הוא קיבל? שכל הדור, כל העניים, כולם למדו ממנו, כל זה שלו, זה דורו נקרא, דורו של רבי יהודה. והדור שלו יותר משובח משל משה, משל יהושע ושל חזקי המלך. אז פעמים שהקדוש ברוך הוא לוקח את הצדיק, והוא אומר לו, בוא תהיה לי דוגמה. תסבול ייסורים והכל, ותהיה אפילו עני, אבל בסבר פנים ובשמחה, שילמדו ממך איך עובדים את השם. כן? בגלל שהוא לא אמר שירה, אז שם היה כתרוג. גם לא במשיח. כי צריך שהדור גם יהיה כשר וראוי, זה לא מספיק. או שהתאריך צריך להגיע, שזה יהיה זמן שכבר ראוי לגאול. זה לא אומר שכולם למדו בעניות, אבל זה אומר שהיה שם תופעה כזאת, שלא הייתה בדורות קודמים, שהלימוד היה לשם יראה. אתה יודע, שאלו אותי פה כל מיני חבר'ה, עכשיו בין הזמנים, אתה פותח פה ישיבה לבין הזמנים? אמרתי, כן, בחינם. כי רוצים בין הזמנים בכסף. לומדים, התרגלו, לומדים בכסף. מה זה לומדים בכסף? מה זה בכסף? שב, תלמד בגלל שאתה חייב ללמוד, ואם לא נותנים כסף, אז אתה לא זה, אז אתה לא לומד. כן. רק לילדים. כן. נתת הרב דוגמה עכשיו שאדם הפרטי שאין משהו כביכול, אין לו איזה חטא, זה שהוא בבוא מסוים שישולם על פיו, אז הקדוש ברוך הוא יכול לבחון אותו, לתת לו ניסיונות, לעבוד דוגמה. כן. אבל זה בהנחה שהוא באמת עמד בניסיונות האלה ועבד דוגמה, אבל אם הוא לא עבד דוגמה, אז איך נעשה המשפט כלפיו? הקדוש ברוך הוא לא מעמיד בניסיון את מי שלא יכול לעמוד בניסיון. דבר נוסף הוא אומר, ויש יהיה לרשע אנשי דורו, ויבחנהו הבורא יתעלה בעוני וברש ובחולאים, להראות חסידותו ועבודתו לאלוהים מבלעדיהם. כמו שנאמר בישעיה נון ג' ד', אכן חוליינו הוא נשא ומכאובנו סבלם. לפעמים הקדוש ברוך הוא מנסה את הצדיק בעוני, במחסור, במחלות, בגלל הרשעות של בני דורו, כדי להראות את חסידותו. מה זה חסידותו? שהוא עובד את האלוהים גם כשהוא מדוכא בייסורים, ומבליט בכך את ההבדל שבינו לביניהם. כדי שהרשעים יצדיקו את משפט הבורא באחרית הימים, כשיראו שהצדיקים מקבלים שכר והם מקבלים עונש, אז לא יהיה להם פתחון פה לומר, הרי הם היו חיים בדורנו והיו כאחד מאיתנו, למה להם מגיע שכר ולנו עונש? אז השם יראה להם, אבל הם היו חסידים, הם קיימו את המצוות מעוני, ברש, בחולאים. אתם רואים איזה חסידות, איזה עבודת האלוקים? לא כמוכם, אתם אמרתם, איך אני יכול לעבוד? אני אין לי מה לאכול, אני חולה, אני זה. אבל היה בדור שלך כאלה שהיו גם חולים ועניים, והם עבדו את השם כמו שזה. אז אתה לא יכול לבוא בטענה, אבל אני לא יכולתי. אז הקדוש ברוך הוא בוחר בצדיקים מסוימים, כדי שיהיה פתחון פה. אחר כך לומר לרשעים, הנה בדור שלכם היה פלוני אלמוני, ואתם לא. כמו שכתוב, שעצת השם היא תקום. עצת השם היא תקום, אדם יבוא עם כל מיני תירוצים, ויגיד אני לא יכולתי וזה, אז הוא אומר לו, היא תקום, תשמע, שמע, שמע, עצת השם היא תקום, זה הלל, הלל, יוסף ואלעזר בן חרסום.
הלל היה עני גמור, היה חוטב עצים, ולא היה לו רק מטבע אחת, חציה נותן למזונות ביתו, וחציה משלם לשוער של בית המדרש. והיה נכנס, ופעם אחת בשבת קודש, יום שישי זה היה, לא היה לו עבודה, והוא לא היה לו מה להיכנס, כסף להיכנס לבית המדרש. אז הוא עלה למעלה להקשיב מהחלון, היה חלון למעלה, שהיה מאיר לתוך בית המדרש, והוא שם את האוזן שלו שם, אז זה היה בחודש טבת, חודש טבת זה גשמים ושלג וכל. ומרוב שהוא היה רחון ורתוק לשמוע את דברי התורה של שמעיה ואבטליון, ירד עליו שלג, ירד עליו שלג גובה 3 אמות, 1.80 מטר. חיסה אותו ולא הרגיש. מרוב זה שהוא משתוקק לשמוע. ובשבת פתאום רואים שאין אור. מה קרה? מסתכלים, רואים גופת אדם. מיד עלו בשבת, פינו את הכל וכו' וכו', והורידו אותו למטה, חיממו אותו מול האח והצילו את חייו. עליו אמרו, מוטב לחלל עליו שבת אחת כדי שישמור שבתות הרבה. אז הוא היה עני בדרגה כזאת שלא היה לו אפשרות להיכנס בית המדרש. אבל הוא לא ויתר על בית המדרש. ובתוך סכנת נפשות, ברוחות, בגשמים, לא מעניין אותו, לא מוותר על התורה. אז מי יכול לבוא ולהגיד, אני נפטר בגלל שאני עני? יביאו לו את הלל ויגידו לו, בוא מותק, בוא, בוא. מה, כמה היית עני? כן. לא יכולת ללמוד, נכון? בוא תשמע. הלל, ספר לו את הסיפור, בבקשה. כן. אז למה הוא כן? ונסתם את הטענה. יבוא אחד יגיד, אני הייתי טרוד ביצרי, היה לי יצר הרע מלן תלפים, כל רגע הביא לי רעיונות ודמיונות וזה, לא עזב אותי, לא יכולתי לזה. אומרים לו, טוב, בוא, יוסף, בוא, ספר לו מה הייתה עושה לך אשת פוטיפר כל יום מהבוקר עד הערב במשך שנה תמימה, איזה פסמים היית שמה, איזה מלבושים, איזה דיבורים היית מדבר, מה היית עושה? תספר, ואיך הצלחת לעמוד בכל זה? נו, היה לך אתה יצר רע והזדמנויות כאלה כל רגע, כשאתה פנוי ונער ולבד בארמון, ואין מי שידע ואין כלום. איך הוא עמד בזה? איך? אז אפשר הם רוצים, אפשר הם רוצים. אתה לא רצית. יבוא אחד, יגיד, אני הייתי כזה עשיר, אתה יודע כמה כסף היה לי? ואני קראתי בגמרא, הרוצה להפסיד מעותיו, יזכור פועלים, לא ישגיח עליהם. אז איך אני יכול? הייתי חייב לרוץ ממפעל למפעל, להשגיח עליהם כל היום, לראות שחלילה לא יגנבו ולא יגזלו ויעשו את הכל כמו שצריך. דאגתי להם, פרנסתי משפחות. אומרים אליעזר בן חרסון, בוא רגע, תספר לו מי אתה היית. אז אליעזר בן חרסום יאמר לו, אני אבא שלי הוריש לי 1,000 מדינות ביבשה ו1,000 אוניות בים. והייתי הולך עם מקלי ותרמילים ממקום למקום ללמוד תורה. עזב את כל הרכוש, כל הירושה, כל שום דבר לא מעניין אותו. הולך כמו עני ממקום למקום ללמוד תורה. נו? אבסטרי גמבו, נו? הלו? אז מה קרה? אז יש עוד עשיר כזה שיש לו כל כך הרבה רכוש וויתר על הכל בשביל ללכת? פעם אחת מספרים שהוא הגיע לעיר נמל, האונייה שלו, הפועלים שלו, הכל שלו, והם לא ידעו שהוא הבעל הבית. ולא היה להם מספיק פועלים, אמרו לו, חביבי, בוא תעזור לנו, אנחנו חייבים להעמיס את זה לסחורה וזה ופה ושם. שמו עליו אנגריה על הכתף, יאללה תיקה, ולא אמר להם, אני בעל הבית. אז הוא ידון, אז עצת השם היא תקום. לא יעזור לך, תבוא עם תירוצים מפה עד להודעה חדשה, הלל, יוסף, בלעזר בן חרסום, ידון אותך. אתה תבוא לעולם האמת, כתוב שמי יהיו הדיינים, אז מה?
מי יהיו הדיינים של הדור הזה? אז כתוב שמכל דור לוקחים את אלה שהיו בדור. למה? הוא יגיד, מה אתה משווה אותי להילל? מה אתה משווה אותי לזה? איך אתה משווה אותי לזה? אמרו לו, אין בעיה, יש לנו בדין של הדור שלך. מה אמרת? שאתה לא יכולת ללמוד תורה בגלל שמה? אתה היית חייב לעבוד וזה? הנה, תראה הרב קניבסקי. אתה רואה? הוא לא עבד. איך הוא הצליח? מה אתה אומר? שאתה לא היית מבין כל כך וזה ופה ושם? לא? בוא תשאל אותו. רב חיים, אתה ידעת ללמוד בהתחלה? לא. אז איך נהיית גאון כזה וזה? אבא שלי אמר לי שחייבים ללמוד, זה הכל. המשכתי ללמוד. ומה השם אמר? והגית בו יום ולילה. הוא אמר שצריכים להבין. הוא אמר, והגית בו יום ולילה. אז אפשר להיות גדול הדור. מה אתה ממציא תירוצים? יבוא אחד, יגידו לו, תגיד, למה לא חזרת בתשובה? אני, מה אני יכול לדבר? מאיפה אני יכול לדבר? אומרים לו, למה זה יכול היה לדבר? מאיפה הוא יכול לדבר? הוא החליט לדבר, זה הכל, הוא החליט לדבר. מה, הוא למד קורס? מה, הוא הלך בית ספר ללמוד נאום? מה, הוא קרא ספרים על זה? הוא החליט לדבר, דיבר, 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 וככה זה נהיה. אני עזרתי לו, אומר הקדוש, אני עזרתי לו, אני אמרתי לו, מה להגיד, מה לענות, מה זה, מה אתה חושב שהוא יודע? מאיפה הוא יודע? הוא לא יודע כלום. למה אתה לא דיברת? למה לא השתדלת? למה לא הקמת ארגון לאסוף כסף בשביל לעזור לאנשים להציל אותם? למה לא עשית את זה? מה, אני אלך בקש מאנשים דבות וזה יחשדו אותי ויגידו עליי ככה וככה? אז למה הוא כן עשה? למה אתה לא עשית? ואז ידונו כל אחד ואחד, לא יותר רוצים, כי יש דוגמאות, בכל דור ודור יש דוגמאות לכל תחום, לכל נושא. אתה לא תוכל להתחמק. מהדור שלך יביאו לך. אז כל הטענות זה קשקשת. כן? אז מה באמת התשובה למי שטוען שמי שרוצה להפסיד מערותיו לזכור פועלים ולהשגיח מהם? כן. אז מה באמת התשובה? פשוט. יגידו לו שרבי אלעזר בן חרסום... שום בעיה. אבל איך רבי אלעזר בן חרסום מסתדר עם המעמד? שום בעיה. קודם כל... קודם כל רבי אלעזר בן חרסום לא הייתה בעיה גם להפסיד מערותיו. מה הבעיה? דבר שני, אתה יכול לקחת מנכ״ל שהוא יטפל לך בכל, תשלם לו עוד משכורת וייתן לך דוחות, מה קורה? ואתה רואה אם יש עלייה, יש ירידה, מה סביר, מה לא סביר, מה ייתכן, מה ייתכן. אתה יודע מה הספק שאפשר לעשות בשעה, מה אפשר לעשות בשמונה שעות. אפשר לעשות חישובים פשוטים. אז זה לא 100%. בין... זאת אומרת, אתה כבר עסוק? לא עסוק, לא. לא, לא עסוק, לא עסוק, לא עסוק, לא עסוק, לא, לא צריך דוחות, לא צריך דוחות. הלו, אתה חושב שביל גייטס יודע כל מה שיש לו? הוא לא יודע אפילו מה יש לו. רק הוא יודע שהוא עולה מדי פעם, עולה יורד, עולה יורד, עולה יורד, אם הוא יורד באיזשהו מקום, שואל מה זה. והוא לא חייב לשאול לו בעצמו, יש לו אנשים שישאלו ויגידו לו דוח. מוכן, זה לא עושה את העבודה טוב, צריך להעליף אותו, זה ככה, זה ככה, זה ככה, זה ככה. מה הבעיה? הוא יודע כמה קירות גבס אפשר לעשות, כמה מטרים גבס אפשר לעשות במישור, כמו שאומרים, בלי פינות, בלי כלום. כמה לוקח? בשעה אפשר לעשות כך וכך מטרים. שלום. מה העבודה שקיבלתם? ככה וככה. אז כמה זמן צריך לקחת? יומיים, שלושה, שלום. ואז כמה מרוויחים? ככה וככה. זהו. אחרי זה בחודש, אז כמה היה עבודות? מה החשבון? זה לוקח בדיוק שתי דקות לעשות החשבון. כשאתה בשירותים, אתה יכול לעשות חשבון. אסור שם לחשוב דברי תורה. אתה יכול לעשות חשבון. מה הבעיה? מותר, מותר. בחשבונות תעשה חשבון. ידונו ועוד איך ידונו. ודאי, מה חשבת? אני אגיד במפורש שאתה לא שמעת לי, או כן שמעת לי. אם שמעת לי, אני אגיד ששמעת לי. ואם אתה לא שמעת, אני אגיד לא שמעת לי. מה חשבת? שאני חרט? שם זה עולם האמת. פה אני לא משקר, זאת שם אני שקר. הרעיון היה שכן, שכן הרב ישפוט אותה. לא הבנת. לא, לא. לא חושב שזה פרוטקציה, כי זה...
אין פרוטקציות, אין שום דבר. הפוך. אני עוד אומר, זה היה קרוב, ונתתי וקרבתי אותו, ועזרתי לו, והסברתי לו, ושכנעתי אותו, בסוף עשה עליי עוון תבלך. אמן? אפילו אם נסו להעביר אותו ככה, אני אומר, הלו, זה אני מכיר אותו, תביא אותו לפה, תביא אותו. אז אם כן יש, אתם רואים כמה סוגים של דברים שמסבירים למה צדיקים יכולים להגיע למצב שימנע מהם ההזדמנות של הטרף עד שיתרחו ויבחנו על זה. ויש שיהיה הסיבה מפני שאיננו מקנה לאלוהים לקחת הדין מאנשי דורו. שמעתם? אחד, דרכי הדרכי נועה. הוא לא מוכיח את הדור. הוא לא לוקח מאנשי הדור את הדין, מה שהם חייבים. הוא לא מקנה לאלוקים. כמו שידעת מעניין עלי ובניו, עלי גדול הדור, נביא, מלך, כהן גדול. אבל הוא לא הוכיח את הבנים שלו. מאמר הכתוב, היה כל הנותר בביתך יבוא להשתחוות לו לאגורת כסף וכיכר לחם. זאת אומרת, בני עלי היו משהים את הנשים מלהקריב את קניהן, את הקורבנות שהיו צריכים להביא על הלידה, ומשים אותם לילה אחד, וזה היה נקרא שהם כאילו שכבו איתם. למה? כי הם הלינו אותם עוד לילה במקום שילכו לבעליהם. מה היה אומר להם עלי? אל לכם בניי, אל תרעו. בלשון כזאת רפה, לא היה מקנה, לא היה מקנה לאלוהים לקחת הדין מאנשי דורו ואפילו מבניו. לכן היה עונש גדול, בני עלי לא חוצים ימיהם. בכל אופן, מה רואים? שמי שלא מקנה לאלוהים, זה גם סיבה שהוא יהיה תרוד בכל מיני דברים, בעיות, טרף, מזון וכו' וכו', שהקדוש ברוך הוא יגרום לו. אם היית דואג לבני הדור, אני הייתי דואג לך. אתה לא דואג, אז אני אדאיג אותך. מפה רואים שגם גדול הדור, אם יש לו בנים שלא הולכים בדרך השם כראוי, או שעושים פוילישטיק, או שעושים כסף על חשבון אבא שלהם, או מוכרים יין על חשבונו אפילו אחרי שהוא נפטר, ומוכרים נרות על חשבונו, ומוכרים הכל על חשבונו, ועוד מעט ילבישו את הגלימה שלו לאחרים, וכל מיני דברים לעשות כסף על חשבונו, ולהונות את האנשים כאילו יש בזה ממש וכו' וכו'. מלבד שזה חילול השם ושקר גמור, אז גם שמה יענישו אותו. למה? כי ברם זכה הבא והפוך גם. אז זאת אומרת, אם היה מוכיחם מחייהם שלא יעשו כך וכך וכך וכך, והיו שומעים ומכבדים אותו ורואים עד כמה זה חורה לו וכואב לו, אז ודאי שמן הסתם גם בהמשך היו משתדלים לא לעשות כזאת. אבל אם כבר התקמבנו בזמן החיים, אז זה מה שקורה. ומי לנו גדול מעלי? איפה מצאנו מצב שגם נביא, גם מלך, גם כהן גדול. ובכל אופן הוא נענש וזרעו נענש. למה? הוא לא קינה לאלוהים לקחת הדין מאנשי דורו. כמו שידעת מעניין עלי ובניו. אתם שומעים? אז אם יגידו לכם, מה אתה אומר על זה, ואתה אומר על זה, ואתה אומר על זה, איך אתה אומר על זה? אני אומר, התורה אומרת. תראו לי מישהו בדור הזה גדול כעלי. אין כזה דבר. אז אם הוא יכול לענש, מי לא יכול לענש? על מה? שלא קינה לאלוקים לקחת הדין מאנשי דורו. באנשי דורו זה אפילו רק בניו. זאת אומרת, הדברים הם ברורים. אז זה גם סיבה שיצטרך להימנע ממנו
להשיג את תרפו עד שיתרח ויבחן בו. עד פה ברור שיש מספיק דוגמאות להבין למה צדיקים יכולים בעינינו כאילו לתרוח ולא לקבל את סיפוקם וצורכם עד ביתם. הבנו? עכשיו יש שאלה אחרת, אבל טובת האל התברך על הרשע, למה הקדוש ברוך הוא נותן טובות לרשעים? טוב, הבנו שצדיקים למה יכולים להתייסר, אבל רשעים למה יקבלו טובות? אז ככה, יש שתהיה בעבור טובה שקדמה לו, יגמלהו האלוהים עליה בעולם הזה, כמו שכתוב, משלם לשונאיו אל פניו להעבידו, ותרגמו בו הראשונים, הוא משלם לשנאו היא, תבבן דהינון עבדין קדמו היא, בחיי הון לעובדי הון. זאת אומרת, הרשע הזה עשה איזה טובה, ועל הטובה הזאת הקדוש ברוך הוא משלם, והוא משלם לו בעולם הזה, והעונש ישולם לו לעולם הבא. משלם לו אל פניו בעולם הזה להעבידו מהעולם הבא. למה? משום שהוא לא מאמין בעולם הבא, לא מעניין אותו עולם הבא, מעניין אותו עולם הזה, הוא רוצה שכר פה, אז נותנים לו שכר פה, והעונש שם מושלם. אז מה שאתה רואה אותו מקבל שכר פה, כן, כי הוא עשה כמה טובות. אם נבוכדנצר הרשע פסע שלוש פסיעות לכבוד הקדוש ברוך הוא, שלוש פסיעות בלבד, והוא קיבל מתנה לשלוט על כל העולם 70 שנה, נו, אז מה מגיע לרשע יהודי? זה היה רשע גוי, שאין כדוגמתו ברשעתו. ורשע יהודי מה מגיע לו? הרבה יותר, לא? נכון? אבל כיוון שהיה קידוש השם שעשה נבוכדנצר ביותו מלך, אז זאת אומרת, הקידוש השם הזה מגיע לו על זה בהתאם. אבל רשע שלנו גם לא מעריך את המצוות, ונותנים לאדם שכר גם לפי מה שהוא מעריך את המצוות. אם הוא לא מעריך את המצווה בהרבה, אז הוא יקבל לפי שיעור שהוא מעריך. אז לכן הוא לא מקבל לשלוט כבר על כל העולם כולו, כי אתה מעריך את המצווה לא כל כך. השבחים שאמר נבוכדנצר לקדוש ברוך הוא, זה היה סוחר את פיו של דוד המלך מכל התהילים. זאת אומרת, הוא הגיע להכרה כזו גדולה, אז מגיע לו הרבה שכר. אז זה תלוי גם בהכרה של הרשע. דבר נוסף, יש שתהיה על דרך הפיקדון אצלו, שהקדוש ברוך הוא נותן טובה לאדם על דרך הפיקדון, עד שייתן לו האל יתברך בן צדיק יהיה ראוי לה, כמו שכתוב באיוב כפזן יוזן, יכין וצדיק ילבש. נותן לאבא להיות עשיר, לעבוד יומם ולילה, והוא יכין כסף, בסוף יצא לו בן צדיק, הוא חוזר בתשובה, ויקבל הכל מוכן. אז לא בשביל שהאבא צריך היה לקבל, בשביל שהוא היה צריך לשמור את הכל כפיקדון, לתת למי שראוי לו. אז מה שאתה רואה אותו כרגע עשיר, זה לא בשבילו. הוא בסך הכל פקיד שאוסף כסף, עובד ומכין לצדיק. יכין וצדיק ילבש. הרשע מכין והצדיק ילבש. ואמר בקהלת, ולחוטא נתן עניין לאסוף ולכנוס, לתת לטוב לפני האלוהים. ואפשר עוד סיבה, שתהיה הסיבה הגדולה שבסיבות מותו ורעתו, כמו שכתוב, עושר שמור לבעליו לרעתו. אז יכול להיות שאתה רואה אדם מעשיר עשרות שנים, כדי שהוא ימות בקוצר ימים בגלל העושר. ינסו לשדוד אותו בגלל שיש לו הרבה כסף, ובמהלך השוד יהרגו אותו. יוצא שכל העושר היה סיבת מותו. או שהוא עוסק במקצוע שעושים הרבה כסף, אבל החומרים שמשתמשים ממיתים, מקצרים ימים. או
שהוא ילך בגלל שהוא עשיר בספינה למדינת הים, ואז יקרה שהיא תטבע ספינה. אבל אם הוא לא היה כזה עשיר, לא היה נוסע למדינות הים כל הזמן, ולא היה תובע. וכן על זה הדרך. באפשר שתהיה להאריך הבורית עלה לו עד שישוב ויהיה ראוי לה, כמו שידעת מעניין מנשה. יכול להיות גם שהקדוש ברוך הוא נותן לו עושר ונותן לו כל מיני דברים ושלווה והכל, וממתין לו שיזכה לשוב בתשובה. זאת אומרת, נכון הוא רשע, יסגרו אותו את החשבון, ינקו אותו, אבל אפשר שהשם יודע שהוא יחזור בתשובה בסוף וישאר לו כל מה שזה, כמו מנשה שהיה מלך רשע גדול מאוד ובסוף הוא חזר בתשובה ומלך עוד 22 שנה כבעל תשובה. אז זאת אומרת, הנה עוד סיבה למה רשע יכול לקבל. ויש שתהיה לחסד שקדם אביו והיה ראוי להטיב לבנו בעבורו, כמו שכתוב ליהו בן נמשי במלכים ב' יוד למד, בני רבעים ישבו לך על כיסא ישראל. ואמר במשלי כף זן, מתהלך בתומו צדיק אשרי בניו אחריו. ואמר בתהילים, נער הייתי גם זקנתי ולא ראיתי צדיק נעזב וזרעו מבקש לחם. אז באמת יכול להיות שאחד זוכה, הוא רשע, והוא זוכה לא מכוחו אלא מכוח אביו. בגלל שאביו היה צדיק, אז זרעו נתברך בגלל האבא. והם נהנים הבנים, למרות שהם רשעים, מכוח הזכות של האבא, כמו שלושת הפסוקים שאמרנו כאן. ויש שתהיה לנסות אנשי התרמית והמצפונים הרעים, כשהם רואים זה, ממהרים לסור מעבודת הבורא וחשים להתרצות אל אנשי הרשע וללמוד ממעשיהם. והתברר הנבר לאלוהים ויראה הנאמן בעבודתו בסובלו עד ששולטים בו ומביישין אותו, ויקבל שכר מהבורא יתעלה על זה, כמו שידעת מעניין אליהו עם איזבל וירמיהו עם מלכי דורו. זאת אומרת, יש פעמים, יש דתיים, יש חרדים, יש חסידים, שהם נקראים אנשי התרמית והמצפונים הרעים. כשהם רואים את זה שרשעים מצליחים, באנשי הפוליטיקה יש משרות ומחלקים ג'ובים וכל מיני דברים, הם ממהרים לסור מעבודת הבורא, עוזבים את בית המדרש והכל, אומר עזוב, מפה לא יצא חר, אני הולך עכשיו, אני עוזר, אני נהג, אני זה, אני פה, אני שם, אני הולך, עושה עסקים, ופה ושם אני פותח כך וכך, ועושה כך וכך, וחשים אפילו להתרצות אל אנשי הרשע, וגם ללמוד ממעשיהם, כמו שאתם רואים, חרדים, יועצים לביבי, יועצים לבנט, יועצים לג'דתי, יועצים לכולם, או כתבים בעיתונים של חילונים, או כל מיני דברים כאלה, או באתרים של משומדים, או ברדיואים כאלה ואחרים. זאת אומרת, אלה אנשי התרמית והמצפונים הרעים. כשהם רואים את זה שהרשעים מצליחים, ממהרים לסור מעבודת הבורא, וככה מנסה אותם הקדוש ברוך הוא להוציא לפועל את מה שיש בליבם, והם חשים להתרצות על אנשי הרשע ללמוד ממעשיהם. והתברר הנבר לאלוהים, מישהו בר לבב, הוא ישר עם השם, ויראה הנאמן בעבודתו של הקדוש ברוך הוא, שהוא מוכן לסבול בעת ששולטים בו הרשעים, ומביישים אותו, והוא כפוף להם, והוא כמעיין הנרפס, הוא יקבל אבל על זה שכר מהבורא יתעלה, בזכות הרשעים האלה. למה? שהוא לא התפתה כמו אנשי התרמית והמצפונים הרעים. אז הרשעים הם גורם של בחינה ובדיקה לבדוק מי לא מתפתה אחריהם ולי לא לומד ממעשה. הוא אומר, אתה רואה בשביל מה אני אלמד? יותר טוב לי שאני אלך ככה. אם הם מקבלים ככה, מה אני מקבלים את זה ככה? אז הוא אומר, כמו שהבנת מעניין אליהו
עם איזבל, כי איזבל הייתה זבל, והיא, כן, והיא הייתה רודפת את הנביאים והורגת אותם, רצחנית הייתה, רוצחת, ואחר בעלה היה סתום כמוה, והם אמרו לאליהו הנביא שהוא עוכר ישראל, מבזים אותו, משפילים אותו, הצדיק, הקנאי לאלוקים, המלאך, האדם שהפך להיות מלאך, אומרים עליו, עוכר ישראל. נו, והוא סבל את כל הבושות והביזיונות, והוא נרדף וברח מהם, וכו' וכו' וכו'. נו, אבל השם שלם לא על זה. המלאך, לא זיכרונו לברכה, אליהו, זכור לטוב. זכור לטוב, הוא חי, חי. איפה הרשעים האלה? בגהני גהנום, בצוער אותחת, עד עכשיו, ועד בכלל. והוא טס לו מברית לברית, מפה לשם. נו. אז היה משתלם, אולי משתלם. זהו. אז בשביל זה יש רשעים, והרשעים הם הקנה מידה לבדוק את אנשי התרמית והמצפונים הרעים, ואת הברי לבב. אלה שהם נאמנים לקדוש ברוך הוא בעבודתו. אז ראינו עוד כמה טעמים, למה הרשעים יכולים להסגות חיל, שיהיה להם כסף, יהיה להם טוב, יהיה להם כל זה. כל זה מהסיבות שלמדנו, למה צדיקים נבחנים, ולמה הרשעים מצליחים. עד פה להיום, ברוכים תהיו. אבל צריך לחזור על החומר, רבותיי.